רב-אלוף במילואים, חבר הכנסת משה בוגי יעלון, שלום. שלום, אלכס. אז סוף סוף הציבור הישראלי, אזרחי מדינת ישראל, זוכים לממשלה אחרי זמן כה ממושך. תרצה לברך? הלוואי, והייתי יכול לברך. אני יותר מודאג ממה שאני רואה כרגע. יותר ממצביעי כחול לבן מבינים שזה לא היה אחדות הבחירות, זה היה שקר מלכתחילה. אבל לוודאי, זה לא חירום לטובת הקורונה. איך פותרים את בעיות הקורונה כשכחול לבן אפילו לא לוקחים את משרד הבריאות, ו-36 שרים, 16 סגני שרים, מתוך 72 חברי כנסת, זה יוכל לתפקד, זה גם פוגע ברשות המחוקקת, גם במבצעת. אז איך אתה מסביר את זה? אבל זה כשהעם עדיין, המשבר הכלכלי רק בתחילתו, המשבר הבריאותי, אנחנו מקווים שעברנו אותו, משבר הכלכלי רק בתחילתו. אז איך אתה מסביר את זה? אם אתה אומר, הם אפילו לא לקחו את משרד הבריאות, גם משרד האוצר לא שלהם, אז למה הם נאותו להיכנס לממשלה הזאת? למה הממשלה הזאת הושבה בעצם בעוד קצת יותר מיממה? אלכס, תשאלי אותם. יש לי הרבה שאלות אליהם ואני אשאל אותם. תהיה לי הזדמנות, אני מדבר איתם. לא, כי לפני ארבעה ימים אמרת לאחר שהאיומים על ראשי חוסן לישראל הצליחו, אז מוקמת ממשלה. איזה איומים? קודם כל שמענו איום שאם חס וחלילה תבחרו את חבר הכנסת מאיר כהן ליושב ראש הכנסת, אז לא תהיה ממשלת אחדות. אנחנו קמנו בשביל ממשלת אחדות, קמנו כן בשביל אחדות, אבל לא בשביל הממשלה הזאת תחת נתניהו. עכשיו היא תהיה ממשלת אחדות? איזו אחדות? שיח השיסוי נמשך. קמנו בשביל להחזיר את המדינה למסילה, כמובן שיש פה בעיה קשה, שאין אותה בשום דמוקרטיה. ראש ממשלה קרים שלושה כתבי אישום בדרך למשפט, פעם אחת דוחה את המשפט במעורבות של אמיר אוחנה, כמו שמורן אמרה, הוא כבר סיפק את הסחורה במשרד המשפטים. סיפק, עכשיו הוא לפני משפט. סיפק, לא סיפק, אבל לא. אנחנו בפתח המשפט. המשפט בעצם מתחיל בסוף. כן, אבל הדאגה העיקרית שלו עכשיו, אני לא בטוח שהיא המשפט. יש פרשות שעדיין לא נחקרו, והמתינו לזמן שמערכת הבחירות תסתיים. ואם מקימים ממשלה מחר, יש ציפייה והבנה שהיועץ המשפטי לממשלה יפתח בחקירה בסוגיית נאיות, שראש הממשלה בשידור הודעה. כן, אבל הוא לא דיווח על זה למבקר המדינה, ולא הצהרת הון, הצהרת הון שקרית. יש פרשת הצוללות למצרים, שהוא הודע בשידור ועדיין לא נחקרה. ויש את הקשרים הכספיים שלו עם בן דודו מיליקובסקי, שהוא צריך להסביר. ויש עוד פעילות עבריינית במערכת הבחירות, קרו כל מיני דברים. אז למה אתה חושב שהוא מתעקש על אמיר אוחנה במשרד לביטחון? רגע, לא, קודם כל, התורה פה מתקפה פרועה, בעצם השעות הללו, בעצם הימים הללו, נגד היועץ המשפטי לממשלה שהוא מינה אותו גם למזכיר ממשלה. לא שומע את כחול לבן מדברים על זה, דיברנו על לתקן, להחזיר את המדינה למסילה בנושא שלטון חוק, ואין לכם מה להגיד בנושא, אתם עכשיו הופכים להיות שותפים, אני לא סתם אמרתי, התכוונתם להיכנס מתחת לאלונקה, עכשיו אתם נושאים את נתניהו על הפריון. הם התעקשו על משרד המשפטים. כן, נכון, אז משרד המשפטים זה ההישג היחידי, אבל את מסתכלת בסוף על מה זה משרד המשפטים, לנתניהו יש זכות וטו, בבג"ץ אמרו, ניגוד עניינים, אז הוא אומר שהוא לא יתערב בנושאים, הוא מתעקש. למנות את השופטים שלו, את מפכ"ל המשטרה, אם מישהו ישים עכשיו במשרד לביטחון פנים, הפרקליטים, אני רוצה להתעכב בכל זאת על הנקודה הזאת של אמיר אוחנה במשרד לביטחון הפנים. למה אתה חושב שהוא האיש במקום הנכון מבחינת נתניהו? כי ראינו איך הוא הצליח להכניס אי סדר ואפילו להרוס את משרד המשפטים על ידי מינוי של מישהו שבסופו של דבר הפך להיות פוליטי, אני לא מכיר אותו אישית, אבל הוא זה שפתאום הוציא דקה לפני הבחירות שגנץ, שהוא פותחים חקירה על ממד החמישי, שגנץ בכלל לא חשוד. צריך להעיר על זה יותר משפט. אז אתה חושב שנתניהו מתעקש על אמיר אוחנה במשרד לביטחון הפנים כדי לסכל חקירות נוספות? תראי, גם מירי רגב היא שלוחה שלו. תראי מה קרה כאן. אנחנו הפכנו מדמוקרטיה למשהו שמתקרב לדיקטטורה. זה מצבנו. הוא שולט בכל. וזה מסוכן. אני לא סתם הערנו על העניין הזה. יש לו שליטה מסוימת בתקשורת, על הרשות השופטת הוא מהלך אימים, השופטים שלו כבר הוגדרו כשמאלנים, אני לא מכיר אותם, הוא מאיים עליהם, היועץ המשפטי לממשלה תחת מתקפה חסרת תקדים על ידי שליחיו, זה אנחנו מדברים על אחדות, אנחנו מדברים על שלטון חוק, לכן יש פה טעות גדולה שהערתי עליה מלכתחילה לידידיי כחול לבן. שני רמטכ"לים לשעבר שמכירים היטב את פרשת הצוללות גם הם, נכנסים לממשלה הזאת, הם יהיו שרי החוץ ושרי הביטחון. אז למה שנקרא, נאמין למילה שלך ולא לשלם? למה למילה שלי? ראש הממשלה הודע בשידור את מה שהוא הכחיש בפניי. שהוא אישר לממשלת גרמניה לדקור צוללות מתקדמות למצרים, והסתיר את זה ממני, מהרמטכ"ל וגם מהקבינט, דרך אגב לבוא אישור קבינט, ושאלה אותו אמריינת למה, הוא אמר איזה סוד. טוב, לא סתם בני גנץ וגבי אשכנזי יחד איתנו דיברו על ועדת חקירה ממלכתית. הוא ייתן עכשיו תהיה ועדת חקירה ממלכתית.
אבל אני רוצה להמשיך בסוגיה הזאת של אמיר אוחנה, כי זה תיק מאוד חשוב עכשיו, התיק לביטחון הפנים. אתה חושב שאמיר אוחנה שם ייכנס למשרד הזה כדי לזרוע מה שנקרא כשליח, מה, לא ברור, במשטרה? לא ברור שהוא מגיע כשליח. הוא הצליח שליח לעשות, למה? הצליח לעשות כאוס במשרד המשפטים. שליח של נתניהו, שמה שהוא עושה, אני חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם בשלוש שנים האחרונות, זה משאבד אינטרסים רבים של מדינת ישראל כדי להימלט מספסל הנאשמים. הוא מצפה מאמיר אוחנה שיספק לו את הסחורה במשרד לביטחון פנים, כמו שהוא סיפק לו במשרד המשפטים. אבל אתם טענתם שאמיר אוחנה, אמיר אוחנה בעצם שם כדי לסכל את המשפט, אז כאן הוא כדי לסכל חקירות במשרד לביטחון הפנים? בוודאי, בוודאי. הוא ימניין. תראי, כל העניין הזה שבכלל, עכשיו אנחנו במצב שבו משרתי ציבור, שאמורים להיות מקצוענים, כמו רוני אלשיך למשל, מה קרה לו? הפכו אותו לשמאלני, כן? הרקע שלו הוא מתאחל בקריית ארבע, למה? כי הוא עשה את מלאכתו, כי הוא ממלכתי. עושים פה את הממלכתיות, בשם מה? בשם העזרה לנאשם בשלושה כתבי אישום, ועוד פרשות שבדרך, להימלט מספסל הנאשמים. אבל בוא נגיד את האמת, נכון שאנחנו חוזרים עכשיו בסוגיה שכאילו התיישנה, אבל אילולא חבר הכנסת הנדל וחבר הכנסת האוזר, מהמפלגה שלך, תלם, לא היינו משביעים אחר ממשלה. קודם כל, זה לא בדיוק נכון, כי לצערי, בתוך כחול לבן, היה ניסיון לזחול כבר לממשלת נתניהו בסיבוב הבחירות השני, וגם בסיבוב הבחירות הזה, כשהייתה אפשרות להתחיל עם ממשלה צרה, אבל להפוך, קראנו לזה אחדות בשלבים, הם לא היו מתנגדים היחידים, ואם היו מתנגדים, אז למה נותנים להם צ'ופרים כאלה? היו שם עוד מתנגדים מחוסן שהתנגדו, כי הם העדיפו להיכנס מתחת לנתניהו, במקום לנצח בבחירות, להרכיב ממשלה, המנדט היה אצל בני גנץ. מהמצב הזה פתאום ראיתי קריסה. תגיד, איך יכול להיות שאנחנו שמענו את אשכנזי ושמענו את גנץ, מדברים כמוך באותה מילים ממש של דיקטטורה, ואפילו ארדואן, המילה נאמרה על שלטי הקמפיין שלכם, פתאום נכנסים לממשלה. אולי הם הבינו שזה לא דיקטטורה ולא ארדואן. אלכס, זה תשאלי אותם. המצב לא השתנה, הוא רק החמיר. מה שעושים כרגע למנדלבליט, מה זה אם לא כמו בטורקיה? יועץ משפטי לממשלה צריך לפתוח עכשיו בחקירות, כי תקופת הבחירות הסתיימה והוא חייב לפתוח בחקירות, תראו איזה מתקפה אישית עושים עליו. ועדיין, טוב, נגיד שזה בכלל תחקיר תקשורתי, אבל נגיד משהו אחר. אמרת לשאול את גנץ, אבל אני רוצה לשאול אותך, אתה יכול להעריך מה קרה לגנץ בדרך? כי ראש הממשלה לשעבר, אהוד ברק, טען שסוחטים אותו, אתה השתמשת בעצמך בציוץ שלך במילה איומים על אנשי חוסן לישראל. תראי, כשאת רואה מערכת בחירות, שבה ראש ממשלה ואנשיו מפעילים האזנות סתר, חודרים לפלאפון, אינטרנט, איראנים, עושים מבצע להפיל יועץ אסטרטגי של כחול לבן, מבצע, אני אגיד את זה בצורה ברורה, ראש הממשלה נתניהו מורה בו אישית, הנאשם נתניהו מורה בו אישית, עורך הדין שלו, שהוא גם עורך דין של כל הכנופיה, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, עמית חדד, גם של שמרון, גם מגן על אלה שמטרידים את עד המדינה, מבשלים שם איזושהי פגישה עם רב שמקליט אותו וסוחט ממנו איזושהי אמירה, ואחרי זה גם משכנעים אותו להוציא את החוצה. אלה האשמות קשות מאוד. מתי נראה תלונה במשטרה? כי זה נשמע כמו משהו שלא צריך להתברר באופן. אני עומד מאחורי כל מילה שלי, ואני מקווה שזה לא רק תיבדק הפעילות הזאת, גם המימון שלה, זה לא מופיע בהוצאות המימון הבחירות של הליכוד. אז אם אני צריכה להבין בין השורות, אפילו בשורות עצמן, אתה גם אומר כאן דברים דומים למה שאומר אהוד ברק. אני לא יודע מה בדיוק הוא אמר ומה להשבור. אתה טוען האזנות סתר, אתה טוען שעמית חדד מעורב בהקלטה של ישראל בחר? בוודאי. הנתונים האלה עומדים בפני כולם. ושנתניהו פגש את הרב הזה כדי לשכנע אותו לפרסם את הקלטת, והיה אצלו אישית, גם זה פורסם. רק צריך לתחקר את זה, לעשות זה אפילו תחקיר עיתונאי. ודאי חקירת משטרה. ולהביא את זה ליועץ המשפטי לממשלה. אז אם אתה אומר שאלה הנתונים בעצם שהביאו להרכבת הממשלה, אין שמץ של סיכוי שבעצם בני גנץ בעוד שנה וחצי ראש ממשלה. אני אומר את זה בצורה מאוד ברורה. אני נזהר מהערכות וניבוי העתיד, אני אומר באופן חד משמעי. לרוטציה לא נגיע. משהו יקרה בדרך. אתה יכול להעריך מה? לא, יכולים לקרות הרבה. כי לכאורה בני גנץ אומר, אנחנו ביטחנו את עצמנו בהסכמים הקואליציוניים, בחקיקה. עצם העובדה שצריך כאלה ביטחונות עד כדי שינוי חקיקת יסוד, לשנות את כללי המשחק אחרי הבחירות בשינוי חקיקת יסוד, מה שבגץ עוד ייתן על דעתו, הוא כרגע אמר לעת הזאת, טוב שהוא לא יתערב עכשיו, אני בעניין הזה תומך בעמדת בגץ, אני לא בעל אקטיביזם שיפוטי, אבל עוד פשוט לא שאלות חוקיות כבדות והוא עוד יתערב, לעת הזאת הוא לא מתערב, הוא עוד יתערב, ולכן
יש פה עוד דברים שניתקל בהם בדרך. הבעיה הקשה זה שבני גנץ וכחול לבן הפכו להיות גם הם בני ערובה, כמו חברי הליכוד, שתיקת הכבשים. הופכים להיות אותו דבר, ומי שיחליט אם תהיינה בחירות, מתי תהיינה בחירות, זה יהיה בנימין נתניהו. אגב, אתם בזמנו דובר על אותו נאום של יאיר לפיד, שממנו הובן בהתחלה שתתמכו בביטול החקיקה כדי שנצא לבחירות. זה משהו שעדיין על הפרק? אנחנו לא נתמוך בבנימין נתניהו. לא, אבל כדי לצאת שאלה, לבחירות. רק שעלה, ישבנו שעות ארוכות בוועדה שעסקה בחוק הזוי הזה של ממשלה דו-ראשית וראש ממשלה חלופי, וראש הממשלה דוחה מינויים ואחראי למינויים וכו'. עלו שם שאלות של חוקי יסוד. עכשיו, הם קבעו כביטחון שבשביל לשנות את זה צריך יהיה 75. אבל אתם תתמכו בביטול החוקים האלה בעוד כמה חודשים כדי לצאת לבחירות? אנחנו נפעל כדי להחזיר את המדינה למסילה, כולל בהחזרת החקיקה, חקיקת היסוד, חוק יסוד ממשלה, ראש הממשלה, בהתאם למה שאנחנו מאמינים. הרי אם היינו מחוקקים את החוק שחשבנו שנכון לחוקק אותו, ולצערי בני גנץ קרס ממש לפני החקיקה, שבאופן מובן מאליו, מי שנאשם בשלושה כתבי אישום חמורים כאלה לא יכול להתמודד על רשות הממשלה, אז גם לא היה איום של בחירות רביעיות, ואולי היינו מגיעים למסע ומתן עם תנאים הרבה יותר טובים, ובני גנץ היה מוביל, אבל לצערי הוא קרס. בוא ניגע רגע בימינה. אתה חושב שהם צריכים להיכנס לממשלה, או שאולי כדאי שהם יהיו איתכם באופוזיציה? שיחליטו מה שיחליטו, ברור לחלוטין. לא, אבל יהיו חבריך לספסל האופוזיציה, אם וכאשר. אין. תראי, בפוליטיקה יש דברים שאת מסכימה עם מפלגות, את לא מסכימה עם מפלגות. גם האופוזיציה היא לא בדיוק הומוגנית. אנחנו, כן, יש דעות שונות באופוזיציה. אבל מבחינת ההתנגדות לממשלה, אני מקווה שהם יהיו איתנו בהתנגדות לממשלה הרעה הזאת. טוב, בוא נגיד משהו אחר. יכול להיות שאולי כדאי שאנשי יש עתיד תלם, כבר לא הרבה, יכירו בתוצאות הבחירות, הבחירות השלישיות, ויבינו שזה מה שהציבור רצה, וזה מה שסוף סוף נבחרי הציבור עשו בשבילו. אלכס, זה מה שהציבור רצה. 1,200,000 איש הצביעו רק לא ביבי, זה מה שהם קיבלו. אמרו להם אחדות, חירום, עוד חלק מהם קנו את זה. את רואה את זה, איך זה יורד ויורד ויורד, הם מבינים שזה לא מה שהם ציפו. להגיד לך יותר מזה, גם הצביע הליכוד. הרי כשגדעון סער עמיד את עצמו לבחירה, כמעט 30% הצביעו בעדו. גם הם מבינים שיש פה בעיה. רק נתניהו, בעניין הזה הוא בהחלט אומן. השתלט על העניין באופן כזה שאף אחד לא מרים ראש ושותק. האם אני לא הייתי מרים ראש על נושא הצוללות בזמנו, הייתי שר ביטחון עד היום. רק אני בנוי אחרת. אני מנווט לפי מצפון, טובת המדינה, ולא טובתי האישית הזמנית. בוא נדבר על בחירות רביעיות. זה משהו שאתה חושב שיקרה כבר בחצי השנה הקרובה? אני לא יודע אם זה יקרה, אז בתאישו זה יגיע. אני מאמין שכשבנימין נתניהו יהיה אינטרס ללכת לבחירות, וזה יהיה קשור שוב למשפטים שלו ולחקירות שלו. הוא ילך לבחירות. אגב, אתה כל הזמן הקמפיין היה, אנחנו עלולים להגיע לדיקטטורה, ונתניהו ארדואן, דברים חריפים מאוד. מה, אז גנץ ואשכנזי נתנו עכשיו בושפנקה לדיקטטורה? אני מנסה להבין, לפי הקמפיין שלכם. אלכס, תשאלי אותם. לא, מה שאתה חושב. הם נכנעו ללא קרב. הם קרסו. במקום שבו יצאנו לדרך מתוך תחושת שליחות אמיתית, שהמדינה סטתה מהמסילה, בהרבה מאוד מובנים. את יודעת מה? באיך המדינה אמורה להתנהל, איך מנהלים אותה? אין תוכניות רב שנתיות, אם תדברי עוד מעט על הקורונה, משרד בריאות, מה שנקרא מורעב, העלינו את זה קודם. אני כשיצאתי החוצה, אמרתי רק למשרד הביטחון, מהממשלה, רק למשרד הביטחון יש תוכנית רב שנתית, איך זה? היא לא מתכננים 10 שנים קדימה את משרד הבריאות. פתאום מגלים שמספר המיטות לאוכלוסייה קטן, מספר הרופאים קטן, מספר האחיות קטן, ופתאום מזלנו שסגל רפואי הוא מעולה ומציל את המצב. כן, זה היה תיק 5,000 בקמפיין שלכם, והנה עכשיו אנחנו שומעים שיולי אדלשטיין יהיה שר הבריאות. טוב, אני מקווה שהוא יביא תוכנית רב שנתית, אני מקווה. אבל זה לא רק זה, זה גם בחינוך, זה בתחבורה, זה בחקלאות. בכל תחום המדינה הזו ב10 השנים האחרונות, וזו אחריותו של נתניהו, מתנהלת ולא מנוהלת. תגיד, אתה אומר בעצם זה הכל עניין של סגל רפואי, למרות שמערכת הבריאות מוחלשת, אבל הנה, ישראל היא אחת המדינות הראשונות שיוצאת בהדרגה מהסגר, אפילו בצורה פחות הדרגתית ממה שחשבנו, הרבה לפני מדינות מערביות, חזקות, שמקצות תקציבי עתק למשרד הבריאות. אולי כדאי לתת מילה טובה לנתניהו? אז קודם כל, אלכס, שראיתי את מסיבת הסיום של הקורונה, ואני מקווה שזה מסיבת סיום, אנחנו צריכים להיות ערים, אני לא מזלזל במגפה. יכול להיות שגל שני בחורף, אבל אני אמרתי, על שיווק הוא מקבל ממני 10, על ניהול הוא מקבל 5, ואני אגיד למה 5 ולא 0, ועל אמינות 0.
עכשיו, אנחנו מדינה, תסתכלי באזור שלנו. ירדן היא מערכת בריאות ורפואה הרבה פחות מתקדמת משלנו. אתה סומך על הנתונים של סיכום מדינות האזור, גם סוריה אומרת אפס מתים. אז בואו נגיד, אנחנו עם נתוני בסיס, מדינה שיש לה נתוני בסיס טובים. קודם כל, מדינת אי, שולטים בכל הכניסות, זה לא אירופה. שם אין שליטה. היה פה מחדל. למרות השליטה, ניתנה אפשרות לחולי קורונה להגיע, בעיקר ממזרח ארצות הברית, בלי להיבדק. זה כבר ברור שהם הביאו הרבה מההדבקה. אז גם זאת הייתה החלטה פוליטית? החלטה פוליטית? פוליטית חד משמעית. גם לא לסגור את המקוואות ובתי הכנסת, או לאפשר את חגיגת פורים, זו הייתה החלטה פוליטית. כן. ואנחנו שילמנו על חיי, בחיי אדם על החלטה פוליטית. כנ"ל גם עכשיו אנחנו רואים את ההתנהלות. טוב, צריך להגיד, כשמותר היה כאן בתי כנסת בארצות הברית ובמדינות אחרות, מותר היה אירועים של 1,000 אנשים ויותר. ההחלטה לסגור את המדינה, את השמיים, את הכניסה, את ההחלטה להטיל סגר, לדעתי אפילו יותר מוקדם, שבועיים של סגר בהתחלה היו חשובים. בתי אבות, איזה מחדל. בתי אבות. עכשיו, אני יודע איך לנהל אירוע כזה. כי כשר ביטחון, המנדט שלי, כראש מי שאחראי על רשות חירות לאומית ופיקוד העורף, היה להיות מוכן לאירוע של מלחמה, צונמי, רעידת אדמה, מגפה. את יודעת למה זה לא הופעל? מטעמי מאבקי יוקרה בין נתניהו לבנט. נתניהו לא רצה שבנט יזכה בקרדיט, וכמובן גם חשדנות, שאני מבין אותה, היא מוצדקת. אני לא תומך בצד אחד. בכל אופן, אם היו מפעילים את זה כמו שצריך ולא מטילים על בר סימנטו, כמנכ״ל משרד בריאות, להיות גם ראש רשות חירום לאומית, גם מנהל מערך הסברה שלא קיים, גם מחליף של מנכ״ל משרד ראש ממשלה שלא קיים, אני אמרתי לו בדיון ועדת חוץ וביטחון, אתה צריך להגיד לראש הממשלה שזה לא תפקידך, אתה אחראי על הבריאות. הוא יצטרך לבקר באיזשהו בית חולים במהלך האירוע. ולכן יש פה ניהול כושל. ואחר כך לעשות מזה ניצחון, כשאנחנו כבר עברנו את ה-250 מתים, ויש לנו גם מדינה חמה, הרי גם בארצות הברית, החוף המזרחי הוא קר, יש שם יותר חולים. לא, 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 מדינה חמה, יש מדינות חמות שסוגו הרבה יותר מיטה כמו ברזיל. אז יש שם נתונים אחרים שצריך לבדוק, אני לא אומר שזה חד ערכי. זה מאוד לא חד ערכי. אנחנו היינו צריכים להיות עם מספר מתים של שתי ספרות, לא מעבר לזה. כל השאר זה הניהול הכושל, והרבה מזה סיבות פוליטיות. אוקיי, חבר הכנסת משה בוגי יעלון, תודה רבה על כל הדברים האלה. תודה.